שלום לכולם, ואנחנו היום לומדים את פרשת שופטים, ספר דברים, פרק ט"ז, פסוק י"ח. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לשפטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תטפ משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעוור עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף למען תחיה, וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. אוקיי, אנחנו יודעים שכל מצווה בתורה יש לה כמה וכמה רבדים. וכמובן שישנו הרובד של בתי משפט ומשטרה, שיטת ממשל, שאיך שחז"ל אומרים, ללא מוראה של מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. כלומר, על הצד השטחי, חייב כל אדם, וזה חלק משבע מצוות בנוח, לא רק לעם ישראל, כל אדם, כדי לקיים את המין האנושי, וכדי שהמין האנושי יעשה את העבודה שלו, חייבת להיות מטלה של למנות שופטים ושוטרים, מערכת ממשל ומשפט, אחרי כן מופיע לנו גם שום תשים עליך מלך, שזה אומר שזה מצווה וזה לא משנה מי אתה ומה אתה, ודבר מאוד חשוב, צריך להבין ברגע שאנחנו מערערים על השלטון ומחבלים בתפקוד שלו, איך שנחזור למה שחז"ל אמרו, איש את אחיו חיים בלעו. אנשים נכנסים להיסטריה ברגע שאין שלטון כמו שצריך, הוא מעורער, ואין לו משילות, והתוצאה היא, זה בדרך כלל אנרכיה, ואנרכיה גורמת להרבה הרבה מוות, גורמת להרבה הרבה סבל, הרבה יותר מכל דבר אחר. אז עצם העניין של לכבד את המערכת, זה דבר אחד. זה הצד השטחי, אבל יש את הצד הפנימי, כי סך הכל, מה היכולת שלי בלפקח על מערכת המשפט ששופטים, לא שופטים משפט צדק, ועל כך גם דיברנו על זה ברבות, וציטטתי הרבה פעמים את פרופסור דניאל קהנמן, זיכרונו לברכה, שזכה בפרס נובל בזה שהוא הוכיח שאנשים לא פועלים בתחום הכלכלי בצורה רציונלית, ויותר מאוחר קהנמן הרחיב את המחקר שלו והוכיח שגם במערכת המשפטית בעולם המודרני הדמוקרטי וגם בכל המערכות למיניהן אנחנו במצב של הידרדרות, מכיוון שאנשים כמו שופטים, כמו כל מיני אנשים שעוסקים בעניין של כפיית החוק והסדר, שהם לא פועלים לפי החוק, הם פועלים לפי האג'נדה הפוליטית שלהם, וזה לא רק בעיה בישראל, זה בעיה בהרבה ארצות בעולם, שאתה יודע בערך את תוצאות המשפט לפי האג'נדה הפוליטית של השופט, ולא לפי החוק שנקבע על ידי העם, על ידי בית המחוקקים. זה בעצם מצב של הידרדרות שהתחיל כבר לפני כמה עשרות שנים, אבל מגיע לשיא בשנים האחרונות, וצריך לזכור, כדי להבין את מה שקורה כרגע בעולם, ואת מה שקורה כרגע בישראל, אנחנו חייבים לזכור, וזה לא דברים רק שלי, מלחמת העולם השלישית התחילה. היסטוריונים ומומחים ואסטרטגים מדברים על כך, היא התחילה, ומה שקורה כאן זה רק חלק מתהליך אבולוציוני של המין האנושי. רבי אשלג הסביר את זה בצורה מאוד מדויקת כבר לפני כמעט 100 שנה, כאשר הוא הסביר שבגלל התיקון שהחברה האנושית עושה,
יש מצבים אבולוציוניים של התפתחות שבהם חברה אנושית ממציאה את עצמה מחדש מכורח, כי הכוח הוא אם כל המצאה, וכשהיא בונה את עצמה מחדש יש יעילות גבוהה יותר וכן הלאה, אבל כל חברה אנושית בכל מערכת שהיא נמצאת, ככל שהשנים עוברות, יש תהליך שבו, אומר רבי אשלג, הניצוצות של הקדושה הולכים ומתבררים, והניצוצות של הטומאה הולכים בצפים לפני השטח, עד שזה לא מתפקד יותר, ובעצם אין ברירה אלא להפוך את המבנה החברתי והפוליטי על פניו, ולבנות מערכת חדשה, וכל הסיפור מתחיל שוב מההתחלה. לדוגמה, אם אנחנו נלך אחורה, והסברתי את זה כמה פעמים, אתונה של הפילוסופים הגדולים, אריסטו, אפלטון וכן הלאה, הייתה סמל ובסיס לדמוקרטיה. אלא מה? באתונה חיו כמה מאות בעלי בתים, וכמה אלפים של עבדים שבעלי הבתים חיו על חשבונם, והם ניצלו אותם, שיעבדו אותם, רמסו אותם, דרסו את זכויותיהם לחירות וכו'. היום זה לא היה מתקבל. אז זה היה, אם אפשר להגיד, זה היה בעצם אור בפני החושך בכל העולם של אז, אבל זה לא היה. בוא נקפוץ כמה אלפי שנים קדימה. ארצות הברית, 1776, המהפכה האמריקאית. חופש, דמוקרטיה שלא היו כמותם משחר האנושות. אלא מה? גם שם היו מיליונים של עבדים, שאי אפשר היה לכלכלה של ארצות הברית של אמריקה הצעירה להתקיים, לא המיליונים האלה של העבדים. לקח להם עוד עשרות שנים עד שהם היו חייבים מלחמת אזרחים, אזרחים עקובה מדם, שהחריבה חלק די ניכר מהכלכלה האמריקאית, כדי לשחרר את העבדים וליצור מחדש חברה שבה אין מצב שבו אפשר לקחת אדם ולשעבד אותו. וזה היה לא מזמן. המהפכה הצרפתית, 1789, שוב, דמוקרטיה, גדולי הפילוסופים והוגי הדעות משתתפים ביצירה של התרבות הדמוקרטית החדשה בצרפת, מגדלור לכל העולם. אבל כוח משחית, ואנשים שמגיעים להגה השלטון לא יודעים להחזיק בכוח, הם הופכים להיות היסטריים, ואז מגיעה תקופת שפיכות הדמים, שבהם כל מי שיש לו פה ויד עסוק באו להוציא להורג עם הגיליוטינה, או להיות מוצא להורג, ואלפים אלפים אלפים מוצאים להורג, ללא שום בסיס משפטי, אלא רק מההיסטריה של של אלו שהגיעו לשלטון לזמן קצר, ואז הם מוצאים להורג וכן הלאה, וחוזר חלילה. עד שצרפת התחילה, או יותר נכון, התייצבה בצורה של שלטון פחות או יותר דמוקרטי שוויוני, לקח להם הרבה מאוד זמן. אז כאשר אנחנו מדברים על המבנה של החברה שלנו, אנחנו בעיצומו של תהליך, שהמבנה של החברה האנושית שאנחנו מכירים נוצר כתוצאה מנוראות החורבן הגדול של מלחמת העולם השנייה. זה עבד יפה, זה לא היה מושלם, אבל יחסית למה שהיה קודם זה היה הרבה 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 יותר טוב, וזה הביא את העולם לפרץ של יצירתיות ובנייה והתקדמות שלא מוכר בהיסטוריה של המין האנושי. אלא מה? מאז 1945 עברו כבר כמה שנים, אנחנו מדברים על 80 שנה. שנה הבאה זה 80 שנה, ואנחנו ו-80 שנה זה בערך מעגל שהחל, ככה היסטוריונים מסבירים, שאפשר לראות מבחינה היסטורית שהמעגלים, המחזוריות היא של 80 שנה, ומה שנבנה בעמל כל כך רב, שלא היה מושלם. עכשיו אנחנו מתחילים לזהות, אפשר להגיד שמדינת ישראל קמה לפני עוד מעט 80 שנה, והיא הייתה דמוקרטיה, היה פנקס אדום,
היה כמו שעד היום אנחנו רואים שכל מפלגה פוליטית אחראית גם על בנק, אחראית גם על מגזר כלכלי וכן הלאה, והיא משרתת את אותו מגזר באופן כלכלי, והפוליטיקה זה הרבה כסף וכן הלאה וכן הלאה, ובאיזשהו מקום המערכת הזאת כבר לא כל כך מתפקדת, ואנחנו נמצאים באמצעו של זמן שהתחיל עוד בתש"פ לפני עוד 5 שנים, ואנחנו באמצע תהליך שהוא תהליך שאין מה לעשות, הוא כואב, הוא יש לו מחירים קשים מאוד. כולנו יודעים ששינוי עמוק בכל הרמות של הממשל, של החברה, של הזהות, של מי אנחנו, מה אנחנו, מה כולל את האנחנו ומה כולל את ההם, כל זה נמצא בתהליך מאוד מאוד כואב. מדוע? אם כל אחד יזכור מה קרה לפני תש"פ, היינו שקועים עמוק במרדף ממוקד אחרי החומר. לא היה דיון על מי אנחנו, לא מבחינה לאומית, לא מבחינה רוחנית, לא מבחינה חברתית, החברה לא בדיוק תפקדה, ואז התחילו מכות, מכה אחרי מכה, קורונה, אחרי זה מהפכה משפטית, ואחרי כן מלחמת המלחמה שבתוכה, הפיזית שבתוכה אנחנו נמצאים, עם עזה ויתר השלוחות של איראן. כל הסיפור הזה הוא חלק מתהליך שכל המין האנושי מעורב בו, שאין ברירה, המערכת חייבת להתחלף, מערכת השלטון. אנחנו רואים קריסה של כלכלות, של חברות, של אמון בכל העולם כולו, מה שקורה כאן הוא לא ייחודי. ואז מה אנחנו עושים? איך אנחנו מסוגלים לדעת מה התפקיד של כל אחד מאיתנו באופן אישי, אינדיבידואלי, פרטני? לאיזה צד אני שייך? איזה צד? הרי סך הכל אנחנו יודעים שכל המערכת של הפוליטית היא מהונדסת לגמרי על ידי תובנות של מה שפעם היה תעמולה, היום זה מתמטי, אלגוריתמים מתמטיים שנמצאים בתוך כל הרשתות החברתיות, שמהונדסים מלכתחילה להנדס את המחשבות של כל אחד מאיתנו לכיוון של בעל הרשת. כי אין רשת שאין לה אג'נדה, אין רשת. אין רשת חברתית, אם הרשת הזאת מביאה אינפורמציה, היא משחקת לך בראש, בתודעה שלך. ולכן כדאי מאוד לצמצם חשיפה כמה שיותר לכל רשת רגילה, לכל רשת של אינפורמציה, וללקט אינפורמציה בביטים כמה שיותר קטנים, כי כל מיני ניתוחים למיניהם של כל מיני פרשנים שבגרוש, שבעצם לא יודעים שום דבר, כי בואו נסביר את הסיפור באמת. כשאנחנו מדברים על מה מחליט ומה לא, בעברית יש ביטוי שאומר לפי אני יודעתי. כי מה זה אומר? אני יודעתי, ודיברנו על כך, אנחנו ממשיכים בעצם את פרשת ראה, שלמדנו שאין לאדם שום יכולת לראות את המציאות, כי שיעור מספר 1 בקורס מבוא לקבלה, רמה א', אומר בצורה הכי פשוטה, המוח האנושי קולט אינפורמציה בצורה מאוד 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 מצונזרת. לא רק זה, המוח שלנו מאבד את האינפורמציה המועטת שאנחנו מקבלים, גם כן לפי אג'נדות ונטיות, ולכן אמרנו, ראה, מה שהאדם קובע, הראייה של האדם קובעת, אם משבר פוליטי או כלכלי זה ברכה או כללה. במשבר פוליטי וכלכלי כולם מפסידים כסף? לא. יש הרבה אנשים שעושים הון עתק דווקא בזמן של משברים, ויש ביטוי שאומר אף פעם אל תפסיד משבר טוב. כי כל משבר זה הזדמנות עצומה לצאת מהקופסה, לצאת מהשגרה ולעשות דברים שאתה לא יכול לעשות בשום הזדמנות אחרת. כלכלית, פוליטית, לא משנה. אנחנו במשבר בכל החזיתות.
משבר אמוני, דתי, פוליטי וכן הלאה. הכל נוצר מחדש, והזדמנות של כל אחד מאיתנו לצאת מהקופסה הפרטית שלו, לצאת מהראייה הפרטית שלו ולילד את הראייה הפרטית שלו מחדש. אלא שהתורה אומרת לנו, התנאי ההכרחי, לא תנאי שהוא מספיק, הוא הכרחי, להיות מסוגל לעבור את התהליך הזה בלי להיפגע יותר מדי, זה יראת שמיים. כלומר, אם האדם לא משקיע ולא עוסק ולא מתמקד בחיבור שלו אל הבריאה, אל עץ החיים, אל הכוחות שמפעילים את העולם הזה מבפנים ומבחוץ, הכוחות האמיתיים, לא הכוחות שנראים לכאורה שהם פועלים כאן. כי דרך אגב, להגיד אם תהליך מסוים או החלטה מסוימת או משהו שקורה הוא טוב או רע או מה עומד מאחוריו, כאשר אין לפנינו את כל האינפורמציה שעומדת בפני מקבלי החלטות, אם זה נשיא או ראש ממשלה וכן הלאה, וגם הם רואים מראייה חלקית, עובדה שקורות הפתעות ומחדלים שאין לשער, וזה ברור שזה תולדה מחוסר יכולת לנתח נכון את האינפורמציה שעומדת ברשות מקבלי ההחלטות. ולכן אנחנו חייבים להבין שאם מי שרואה את המקסימום של האינפורמציה טועה ולא רואה, מי אנחנו שיכולים לראות את הכיוון שבו צריך ללכת? דבר מאוד פשוט. הרבנים הגדולים ביותר, אם אפשר להגיד, בעם ישראל, חלקם הגדול חיו בפולין, ברומניה, בהונגריה, בשנות ה-30. מעט מאוד מהם היו מסוגלים לראות את השואה שממשמשת ובאה. רבי אשלג הזהיר על כך כבר ב-1918. הוא כבר ב-1919 הודיע לכל מי שהיה מוכן לשמוע שישנה גזירה, שתוך 20 שנה מי שלא יתפנה מאירופה יושמד. והוא מתפנה כבר, הוא מנסה להביא כמה שיותר אנשים איתו. המערכת הרבנית של ורשה עושה כל מה שהיא יכולה כדי לא לתת לאף אחד להצטרף אליו, עד שבסוף הוא עולה לארץ לבדו לירושלים ומתחיל דרך חדשה. אבל הסיפור הוא סיפור מאוד ברור. כמה ראו את זה? כמה פוליטיקאים ראו את זה מגיע? כמה אנשים מהציבור ראו שזה מגיע והצליחו להימלט לפני האסון? אז יש אנשים אומרים, לא, אני לא רואה שיהיה איזה בעיה, איכשהו נסתדר בצרפת, איכשהו נסתדר באמריקה, כי לא יקרה כלום, הכל בסדר. או בישראל זה לא בטוח, מי יודע איפה בטוח ואיפה לא בטוח? הרי היכולת שלנו לקרוא את המציאות נכוחה היא כל כך מוגבלת, שהדרך היחידה שנשארה לנו, ועל כך אומרים המקובלים והזוהר, על בסיס של הזוהר, תיבת נוח לדור שלנו זה הלימוד של הזוהר. לא לימוד של הזוהר כדי למצוא הוכחות או כל מיני דברים כאלה שמתי יבוא המשיח, אלא לימוד של זוהר כתהליך, ככלי של התארות פנימית ועבודה אישית רוחנית, כדי להגיע למדרגה של יראת שמיים, כי רק אז האדם מתחיל להיות מסוגל לחבר בין הנקודות ולראות מה כן, מה לא, איפה להיות, מה להחליט. הרי סך הכל אנחנו כמו כל אחד מאיתנו, כמו גולשים באוקיינוס אדיר שיש בו גלים ענקיים, ואנחנו כקליפת שום על הגלים הענקיים האלה. הכוחות הם אדירים שפועלים עכשיו בכל העולם, גם פוליטית, כלכלית וכן הלאה, ודתית וחברתית. כוחות אדירים, כוחות טקטונים, שזה הצטברות של כוחות אדירים שהצטברו 80 שנה, ועכשיו הם הולכים ומתגברים עד שתהיה התפרצות, וההתפרצות כבר התחילה, ואנחנו חלק מזה. ואם אנחנו לא נסתכל על התמונה בגדול ונבין שכל הפרטים והמקרים הנוראים שפוקדים אותנו כמעט כל יום בזמן האחרון הם חלק מתמונה אדירה של תהליך של שינוי, ומי שמנסה לחזור למה שהיה
זה יכאב מאוד כי זה לא יחזור. אנחנו חייבים לנסות לפקוח את העיניים ולהסתכל קדימה ופשוט לגלוש על כל הגלים שפוקדים אותנו, והדרך היחידה שנוכל להישאר מאוזנים זה על ידי החיבור שלנו להערה רוחנית. כל היתר זה רק נגזרות של הסיפור הזה. ואיך זה מתבטא כאן? ועל כך בא הזוהר ומסביר לנו. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הרמז מסביר לנו רבי חיים ויטל, מהם השערים של האדם? עיניים, אוזניים, אף, פה, כל מערכת החישה. אלו הם השערים. ואם לא נשים שופטים ושוטרים על מערכת השערים שלנו, הרי בסופו של דבר, כל מה שאנחנו נחשפים אליו משפיע על הפנימיות שלנו. לכן הארי אומר את זה בצורה נחרצת. אסור בשום פנים ואופן, אם אפשר להימנע, מלצפות בסצנות של אלימות, של רצח, של הרג וכולי, כי זה משפיע קשות. כולנו היום, אחרי כל מה שעברנו, בעיקר בחודשים האחרונים, מאז הטבח של שמחת תורה, כולנו לא רק בפוסט טראומה, אנחנו בתוך הטראומה, זה עדיין לא פוסט. וככל שנחשוף את עצמנו פחות לאלימות, ולאלימות, אם זה אלימות ויזואלית, ואם זה אלימות מילולית, כך נשמור על השערים שלנו, ואנחנו חייבים לשים שופטים ושוטרים, כי אחרת, אם לא נשים שופטים ושוטרים, אנחנו פשוט עגלים של העגלים הסוערים של האלימות והכאב יפלשו פנימה, והיכולת שלנו להתאזן או תלך ותפחת. הזוהר ממקד את זה עוד יותר. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך? בפיקודה דה אומר הזוהר, מני שופטים ושוטרים. ועוד כי אלוהים שופט. כלומר, אוקיי, מממנים שופטים ושוטרים, ויש מערכות עצומות של, למשל, מסכת סנהדרין, במשנה, בגמרא, שעוסקת בכל התהליך של איך ממנים שופטים, איך מנהלים בית דין, איך לוקחים עדויות, איך אי אפשר להוציא גזר דין, בעיקר גזר דין מוות, לפי עדויות נסיבתיות, איך השופט צריך להבין שהוא בעצם שליח, ואיך ממנים שופטים ושוטרים, כי יש פה עניין עצום. למה? מכיוון שיש קשר בין מערכת המשפט בארץ ישראל, לבין היכולת שלנו להחזיק בטריטוריה שנקראת ארץ ישראל. פסוק כף אומר את זה במפורש. צדק צדק תרדוף למען תחיה. וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. פירוש רש"י. כדאי הוא מינוי הדיינים הכשרים להחיות את ישראל ולהושיבן על אדמתן. שוב תזכרו, רש"י הוא רק מביא מהמדרשים היותר עתיקים, ספרי, משם הוא מביא את זה. כלומר, יש קשר הדוק בין הזכות שלנו על הטריטוריה שנקראת הארץ המובטחת, לבין היכולת שלנו לשבת בבטחה על אדמתנו, לבין מערכת המשפט שאנחנו ממנים. כלומר, דיינים שהם אינם כשרים, כלומר, שהם מתאים את הדין, ומה זה מתאים את הדין? כתוב במפורש, לא תתה משפט ולא תכיר פנים, ועל כך ההלכה אומרת, אסור בשום פנים ואופן להעדיף, ברור, אסור להעדיף את העשיר, מכיוון שהוא חזק יותר, עוצמתי יותר, ויכול לפצות ולשפות את השופט, אבל גם מצד שני, אסור להעדיף את העני והחלש והקורבן. חייבים לפעול בצדק מדויק, כי אחרת האמון של הציבור במערכת המשפט תתפרק ומערכת המשפט תיפול אחריה, מכיוון שכל כוחו של השופט בסופו של דבר תלוי באמון שהציבור נותן בשופט.
ברגע שהציבור יודע שהשופט בא עם אג'נדה ברורה, ולכן סטטיסטית אפשר לראות שלא משנה מה אומר החוק, משנה מה השייכות הפוליטית של או האג'נדה הפוליטית של השופט, באותו רגע זה מערכת המשפט הגיעה לקיצה. ומי שאומר שצריך למנות רק שופטים אובייקטיביים, כולנו יודעים שאובייקטיבי, אין אנשים אובייקטיביים. אלא השופט חייב לבוא ממקום שפה הזוהר מסביר לנו. מה זה? ולכן הזוהר אומר, רגע, רגע, בוא ננסה להבין מה זה המילה שופט. כי אלוהים שופט. אבל איך אני יודע מה אלוהים שופט? אלא, זה קוד. כי מם מיני יוד דחושבני כף. בתרח האלוהים שופט. זה ישפיל ה' וזה ירים דה וב. בכלל לא מה שנראה ממבט ראשון. מה זה שופט? מסביר פה הזוהר, אני לא אכנס לזה, הסברתי את זה בשנים קודמות באריכות. אלא שופט, אומר לנו הזוהר, זה בעצם בא מהמילה מאזני משפט, כלומר מאזן. כמו ששופטים מים על האש. מים ואש לא מסדרים יחד. אלא הסיר הוא זה ששופט את המים על האש. הסיר לא נותן למים לכבות את האש, הוא לא נותן לאש לשרוף את המים ולהדות אותם. הוא מאפשר סוג של אמצע בין המים לבין האש, למרות שלשפוט על האש זה עם תף, אז החכמים אומרים, כן, אבל תף ותת לפעמים מתחלפים, חרות על הלוחות, חטא ריש וב תף או חטא ריש וב תת. מדובר כאן בעצם שהתפקיד של השופט זה לקחת שני צדים, שקרוב לוודאי ששניהם צודקים באיזושהי צורה, או הם חושבים שהם צודקים, ובעצם השופט צריך להסתכל פה על שני אנשים שיצאו מן האיזון. שניהם, כי אחרת למה הם בבית משפט? אחד לקח מה שלא מגיע לו, ואחד נלקח ממנו את מה שהוא חושב ששלו. ועכשיו השאלה היא, איך אנחנו מוצאים פה שני אנשים בריאים מתוך המערכת, שיש לנו כמה שיותר סיכוי של ריפוי אישי, של לשלוח כל אחד ואחד לחייו אחרי המשפט. כלומר, אם יש אמונה בבית המשפט, שני הצדים יעזבו את הסיפור, יקבלו עליהם את הדין, וכל אחד ואחד יפנה לעסקיו ולענייניו לבנות את חייו בעצמו. ומי שחווה בית משפט זה סוג של גיהנום עלי אדמות, שבית משפט ובית חולים זה שני מקומות שמי שנשאב לשם זה יכול לגרום להרס מוחלט, לא רק של אינדיבידואלים, של משפחות שלמות. ולצאת משם בצורה שאתה מאוזן ואתה מסתכל קדימה ואתה יש לך את הכוח להתמודד עם החיים, זה בעצם תפקידו של בית המשפט, ולכן הוא נקרא בית המשפט ולא בית דין. זה לא, המטרה היא לא לעשות דין באזרחים, המטרה היא לאזן. כי בעצם אלוהים שופט, זה ישפיל וזה ירים. צריך, יש, אם משהו קרה ויש חוסר איזון בין שני הצדים, התובע והנתבע וכן הלאה, צריך לאזן בין השניים שאף אחד לא ירגיש מקופח. כלומר, המטרה היא לא להתנקם ברשע, אלא להביא את הרשע לאיזון, ולא להביא נקמה של הקורבן, אלא להביא אותו גם כן ליישר ולאזן את חייו. כי בן אדם יכול לזכות במשפט, אבל הוא יכול להמשיך להרגיש קורבן כל חייו, ואת זה אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. ולכן קו ימין נוטה לחסד ושופט העולם בחסד, וקו שמאל נוטה לדינים ושופט העולם בדין, פירוש הסולם. וקו האמצעי מכריע ביניהם ומקיים הערת שניהם. אלא שמשפיל את הערת השמאל שלו העיר אלא ממטה למעלה, ואז אין בו דינים. בעצם שוב העניין של איזון.
אבל איך אתה עושה את זה? וכך הסעיף הבא. פקודה דא בתרדא. לדון בסייף, לדון בחנק, לדון בדין סקילה, לדון בדין שריפה, לדון בסייף למען לסמך מם. הדא עוד הכתיב, כי ריבתה בשמיים חרבי, הנה על אדום תרד. המצווה שלאחר זו היא לדון בחרב, לדון בחנק, כלומר, ארבע, מה שנקרא, בארבע מיתות בית דין. לדון בחרב, למי? הוא משיב לסמך מם. ליצר הרע. פרשת שופטים תמיד פותחת את חודש אלול, ואנחנו בערב ראש חודש אלול כבר. ואנחנו יודעים שבאלול כוח של מזל בתולה, ומזל בתולה יש פה ביקורתיות יתר. אלו שנולדו בני מזל בתולה, זה קורה להם כל השנה. אלו שיש להם היבטים מאוד חזקים במפה של מזל בתולה, יש להם את זה כל השנה. וכולנו נכנס בתוכנו הכוח הזה של בתולה, של ביקורתיות, כל החודש. אלא מה? כמו שלמדנו בשבוע שעבר, בסופו של דבר, זה המקבל הוא זה שקובע בראייה שלו, האם מה שקרה בונה או הורס. שלילי או חיובי, תורם או מחסר. ואם האדם משתמש בביקורתיות, כמו שהבעל שם טוב אמר, כדי לבקר את עצמי ולדאוג לזולת, כי יש עניין במזל בתולה של שירות ודאגה, אם זה לבקר את עצמי בפרפקציוניזם מוחלט, כמו שהבעל שם טוב היה בן מזל בתולה, י"ח באלול, ולדאוג לזולת, לדאוג לזולת, לעזור לו להתאזן, לכן אנחנו בני מזל בתולה, עוסקים בריפוי, בטיפול, בסיעוד וכן הלאה, כי היכולת של לראות את חוסר האיזון אצל האדם, והמסירות נפש של לעזור לו להתאזן, זה מאוד בדמה. מצד שני, אנשים הכי אגואיסטיים שכמעט שהכרתי, בני מזל בתולה, שהם כל כך דואגים לעצמם ועושים ביקורת על כל העולם מסביב. וגם זה קשה מאוד, קשה מאוד. אבל זה הבחירה של האדם, וכל אדם צריך לעשות את זה. ואיך האדם מונע את הביקורתיות כלפי הזולת ומפנה אותה לביקורתיות בונה כלפי עצמו, זה כאשר אנחנו דנים בחרב את מי? את היצרה שלנו. וזה נאמר בפרשת שופטים בהמשך, בדרך מאוד יצירתית. בדיני מלחמה, ושם נאמר כי תצא למלחמה על אויביך, דברים פרק פסוק א', ועל אויביך כתוב ביחיד. מי זה אויביך ביחיד? היצר הרע שלך, זה האויב שלך. אין כל יתר האויבים מדומיינים. וראית סוס ורכב, עם רב ממך. ומסביר רב ניסים פרץ זכר צדיק לברכה, על פי האורח חיים הקדוש. ראית סוס, אתה יוצא למלחמה ואתה רואה סוס, אתה רואה המון סוסים. אתה רואה חיל פרשים. לא, יצר הרע, אתה רואה אותו, הוא גדול כמו סוס. והרכב, הוא רוכב על הגוף שלך, ביחד הוא. והוא והגוף שלך, ביחד זה טנק, שצריך להילחם נגדו. טנק. עם רב עמך, מה זה עם רב עמך? גוף נגוף מלא אספסוף של יצרים, של מחשבות, של דאגות, של פחדים, של כעסים וכו'. יש בתוכנו כל כך הרבה יצרים נמוכים. להילחם בכל זה, לא תירא מהם. מתי אתה יוצא למלחמה על אויביך? מתחיל ראש חודש אלול, אתה חייב להכריז מלחמה, למה? חודש אחרי זה אתה עומד מול בורא עולם, ראש השנה, תקיעות השופר, ואתה חייב להיות מוכן לקרב הגדול על החיים. אם אני אצליח על ידי תקיעות השופר לאזן, לשפוט, לאזן את עצמי, ולהגיע למצב שלא פחד אלא יראה, לא אהבה של התלויה בדבר,
אלא אהבה לשם שמיים. ואז אני מתאזן, ואת זה אני יכול לעשות בראש השנה ויום כיפור. השמיים נפתחים, יש כלים, בורא עולם עוזר לכל מי שעוזר, הבא להיטהר מסייעים בידו. אבל אתה לא יכול לעבור ברגע האחרון, כי לא תהיה מוכן. אתה חייב להכריז מלחמה כבר בראש חודש אלול. ולצאת למלחמה, לא תירא מהם. כי אדוני אלוהיך עמך, כמו שאמרנו, אנחנו נמצאים במלחמת עולם. טרור, גוג ומגוג, הכל זה מלחמה של הגיגים ומחשבות, פחד ואימה. והאויב, קודם כל, שבו אנחנו חייבים להילחם, זה הסמך מהם. זה היצר של השנאה והכעס והתאווה והכבוד וכן הלאה, ואנחנו חייבים להיזהר ממנו כמו מאש ולהילחם בו מלחמת חורמה. כי כל זמן שהוא מרעיש לנו בתופים ומצלתיים עמוק בתוך המוח, בתוך הלב, אנחנו לא נראה את המציאות נכוחה. נכוחה מהשורש נוכח, אליך לנוכח יביטו. נוכח, ראשי תיבות, נשמת כל חי. גימטריה 78. החיבור אל המזלה. המזלה העליון. רק אשר אדם מתחבר למזלה העליון. לשפע של עץ החיים. לכוח מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. ולכן זה מופיע בתוך התפילות, ובכן ארבע פעמים של עמידה של ראש השנה ויום כיפור. ובכן בגימטריה נוכח, שאנחנו נוכל להסתכל נוכח. השינוי של הגורל של אסתר המלכה, היא מתייצבת נוכח שער החצר, נוכח המלך. זה חוזר על עצמו שוב ושוב. רק כאשר אנחנו מסוגלים לראות נוכח, לראות רק את הטוב שבורא עולם מתכוון לבריאותיו. כלי לזה, כלי עוצמתי, זה אחד מהם בית שמות, ראה, ריש, א', ה'. רק לראות את הסליחה והאהבה האינסופית של בורא עולם לכל אחד ואחד מאיתנו. זה הנוכח. לשם אנחנו שואפים. ולהיות ביראת כבוד כלפי העוצמה האדירה הזאת. אז נהיה מסוגלים לחבר את הנקודות ולראות תמונה. כל מה שאנחנו צריכים לראות כדי להחליט את ההחלטות, להיות במקום הנכון, לעשות את הדבר הנכון, ובעצם להיות בתיבת נוח של זמננו. והיה כקורבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם, ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לאויביכם, אל ירח לבבכם. אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. אסור לפחד במלחמה הזאת. מי שנותן לפחד לנהל אותו, הוא כבר נכשל. הוא כבר איבד את כל מה שיקר לו. לא יודע אם זה כלכלית, בריאותית, משפחתית וכן הלאה. בן אדם שמונע על ידי היסטריה. וזה הכוח, אנחנו ממש, אני מקווה שאתם רואים את ההיסטריה שיש מסביב. ומנסים לנתק את עצמכם כמה שיותר ולא ללבות את ההיסטריה. אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם. כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש? אני אסכם את זה בסוף, הפסוק האחרון, פסוק ח' בפרק כ'. ויספו השוטרים לדבר אליו ואמרו, מי האיש הירא ורך הלבב? ילך וישוב לביתו. ולא ימאס את לבב אחיו כלבבו. אסור להתחבר לאנשים היסטריים. אסור להתחבר לאנשים שכל דבר קטן מכניס אותם לפחד ותזזית, כי זה שובר את הסיפור. כי זה הורס, אנחנו מושפעים מסביבנו. ברגע שאנחנו מזהים היסטריה, לנתק מגע, אלא אם כן, זה אדם קרוב, אנחנו חייבים להרגיע אותו כדי שלא ניפול כולנו יחד. ההיסטריה היא חלק מהמלחמה שנקראת טרור. מה זה טרור? היסטריה. כשאנשים נכנסים להיסטריה,
הם מחליטים עקום, ואז מאבדים את הכל. אם זה הציבור ברחוב, אם זה המנהיגים למעלה, כל הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. כל מי שמנסה להטיל מורך בלבב העם ולהגיד לא נוכל להם, אסור. אנחנו חייבים להילחם את המלחמה, והמלחמה היא קודם כל פנימית של כל אחד מאיתנו. בלי שהצלחנו להגיע ליראת שמיים ולשלווה פנימית, ולאמונה שלמה, כמו שזה אומר, כל הסיפור של המלחמה זה קודם כל אמונה. כשאתה עובד על אמונה ומבין שהקשר אל עץ החיים ולאמונה, הוא זה שקובע את הגורל של כל אחד מאיתנו. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הפחד, את ההיסטריה, את הכעס, את השנאה. מי מרוויח שאנחנו שונאים מי שתראו? יצר הרע. עשית רעך, הוא זה שמרוויח, וכל שלוחיו. אז נכון, יש צודק ולא צודק. מי יודע מי צודק? הרי אנחנו לא יודעים מה קורה. הכוחות שמניעים את הלוחות הטקטונים שנעים עכשיו על פני כל כדור הארץ, זה מברזיל בדרום ועד הקוטב הצפוני בצפון. יש פה כוחות אדירים, כלכליים, חברתיים, פוליטיים, של סכומי עתק דמיוניים, של שליטה בכלכלות וכן הלאה. אנחנו רק בורא קטן בכל הסיפור הזה. איך אנחנו נמלט מהכאוס האדיר ששוטף את העולם, והוא רק בתחילתו? אז זה אומר לנו, אמונה ויראת שמיים. רק זה. להתמקד בזה, ואל תתמקד בלהיות צודק. אולי אתה צודק, אבל באנגלית אומרים אתה צודק, אבל אתה מת. אנחנו לא פה להיות צודקים, אין מצווה להיות צודקים. וכל מי שצודק, הוא לא חכם. להיות חכם, חוכמה אמיתית, החכם עיניו בראשו. שואל הזוהר, עיניו בראשו, וכי איפה עיניו? בבטנו. מה זה עיניו בראשו? עיניך לנוכח יביטו. נוכח. זה החיבור לעולם הרוחני העליון. ולכן, איך אתה הורג את הסמך מהם? לדון אותו בחרב, לדון אותו בשריפה. כן, איך אתה הורג אותו? החרב של הקדוש ברוני, סעיף ג', אני קורא סעיף ג' בסולם. על שופטים. החרב של הקדוש ברוך הוא, יוד של הוויה, היא ראש החרב. אפשר לדמיין שהיוד זה הידית של החרב. והוו זה הגוף של החרב. ושני ה'ים זה שני הפיפיות של החרב. שני הקצוות החדים משני הצדים של החרב. כך, זו החרב של המחשבה. כלומר, כאשר אנחנו מגלים, פירוש, המוחין דיזר אנפין המתגלים בייחוד קריאת שמה. כאשר אדם קורא קריאת שמה, והוא מייחד, הוא קורא את קריאת שמה כדי לייחד את השמיים עם הארץ, את כל המין האנושי עבריו של אדם ראשון לישות אחת. האור שמתגלה על ידי האהבה שאנחנו מתחברים אליה, אהבה לאדם, לבורא, לבריאה ולבורים, הכוח הזה מכונים חרב שעל ידיה נשמד את הסטרה אחת. ועיקר גילוי המוחין האם הוא על ידי התחברות המלכות בבינה, שאנחנו אומרים את השמה ישראל, שינמם, שם זה תמיד מלכות, הכלי. שם זה כלי. העין הגדולה מתחברת ל-70 אורות שיורדים מבינה, מהעולם העליון הנקרא גם עולם הבא. אני מושך בתפילה של השמה ישראל את האורות של העולם הבא. אל הכלי שלי, אל הנשמה שלי. נשמה, שתי אותיות המרכזיות, שם. ואז אני, על ידי האור הזה, שנותן לי את הכוח לאהוב, לחבר, להסתכל על ההרמוניה, אני מחסל את היצר הרע של הכעס והפחד והשליליות, וכל מה שנקרא מנגנון הפרימיטיבי, החייתי של תקוף וברח, מה שנקרא fight, flight, freeze, של להתקוף, לברוח או לעשות את עצמך מת, לקפוא.
וזה בעצם הסוד של החרב, זאת החרב שהורגת. מה החרב הזאת עושה? היא מנתקת את חיותו של הסטרא אחרא, כמו החרב שמבטקת את ראשו של האויב מגופו. וזה הכוח של השמע ישראל, באהבה ובאמונה וביראת שמיים. הנרתיק של החרב, הזה הכלי שתומנים בו את החרב, הוא שם א' ד' נ' י'. עכשיו אנחנו מחברים את שם י' ק' ו' כבשם א' ד' נ' י'. הזיווג ביניהם, שאחד מסמל את העולם הרוחני העליון, אין לנו השגה בו, לכן אנחנו לא יודעים איך זה נשמע, לכן לא מבטאים אותו. ואחד, יש לנו השגה בו, זה המציאות הגשמית, לכן אני יכול לבטא את האותיות א' ד' נ' י', אבל כשאני מחבר את שניהם יחד, אני בעצם משלים את הזיווג, את החיבור, ועל ידי זה, וחמת המלך שכחה. שוב אנחנו חוזרים למגילת אסתר, ואנחנו יודעים שמגילת אסתר זה גילוי של האסתר, מגילה דרך אגב בגימטריה נוכח. מגילה בכתיב חסר, נוכח. כי כבר, ואז אנחנו ברגע שמתבערות הקליפות, אומר הזוהר, חמת המלך שכחה. אז אנחנו מסירים את הדין מעל עצמנו, ואז אנחנו זוכים להגנה, להגנה של אור דחסדים ששומר עלינו. והמצווה לדון בחנק, זה גם כן, שאנחנו אומרים את השמע ישראל, ואז אנחנו בעצם חונקים אותו באמונה שלמה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ברוך שם כמודרותו לעולם ועד. כלומר, ההתעוררות הזאת של אמונה שלמה, שאנחנו מכריזים את זה בשוכבך ובקומך, ואנחנו משתדלים להחזיק את זה בין שמה לשמה כל היום. ואין הגבלה דרך אגב, כמה פעמים אפשר להגיד שמה ישראל ביום. אנחנו מחזיקים את החיבור הזה, זה חונק את הסמך מם והנחש, ונותן חיים לישראל. כי כשאנחנו מחוברים לחיות האמיתית שבאה דרך השמה, אז אנחנו מפסיקים חיות לעצמנו. ואז בסקילה, מה זה לדון בסקילה סעיף זין? לדון בסקילה לסמך מם, ובאבן שיוד וזורק אותה אליו, בחמש אצבעות של ה' וקנה הזוהר שובב, בכתף ששם ה'. המחשבה זורקת את האבן אליו, שהיא שם המפורש, יוד קי וו קי. כלומר, כאשר אנחנו מוצאים את עצמנו במים הסוערים, המים הזדונים של פחד וכעס וייאוש ונקמה וכל הרגשות שאנחנו רואים את ההיסטריה סביבנו יהום הסער, ואנחנו זורקים את המחשבה שלנו לאן? אל אהבה העצומה של שם השם, של היוד והי ובא והי. ושאנחנו זורקים את המחשבה שלנו הכי גבוה שאפשר, אל המקום של החסד, של מה שבאמת בורא עולם מרגיש ומקרין כלפינו. אין עוד מלבדו ומלוא כל הארץ כבודו. ברגע שאנחנו עושים את זה, זה כאילו זרק דוד פגע לגוליית בול בפוני. באותו רגע זה מכת מוות. כי ברגע שאני זורק את המחשבה שלי למקום הזה, בשביל הסטרא אחרא, זה מוות בסקילה. לדון בשריפה לסמך מם. לדון בשריפה, איך? על ידי עצים להדליק בהם אש. אשרי הוא הגוף שהוא עץ והאיברים שלו הם עצים, שישרוף בהם אש. שהוא נר מצווה בכל עבר לשרוף את הסמך מם על ידי השכינה העליונה. כלומר, כשהאדם מדמיין את האש של ההתלהבות של העבודה הרוחנית שלו, בכל פעולה ומצווה שהוא עושה, וחסר, לא משנה, אני עושה משהו בעבודה, ואני עוזר למישהו, לשפר לו את היום,
במסגרת התפקיד, הפרנסה שלי. אבל אני עושה את זה בהתלהבות מתוך מצוות ואהבת רק כמוך, כדי לעזור לו. ואני עושה את זה בהתלהבות, מה השור של התלהבות? להבה, אש. אז אני שורף את הקליפות שבתוכי. לכן, ברור שהיצר יגיד לי, מה אתה מתלהב כל כך? מה, אתה מכיר אותו? הוא יגיד לך תודה. זה שאני מתלהב, אני שורף את היצר הרע שלי. זה שאני מתלהב כל כך, זה אני שורף את החמץ שלי. ושאני שורף את החמץ שלי, אני ממעט את הכוח של השטן בעולם כולו. ולכן אני כל כך מתלהב לעשות כל דבר שאני עושה, כל מצווה, כל פעולה, כל אינטראקציה, בהתלהבות, כי ככה זה נשרף. ואז נשרף הכולסטרול הרע, ואז נשרפים כל הטיפשויות והפחדנויות והחרדות וכן הלאה. זה כי בעת שהאש של גבוה יורדת על העצים של הקורבן, והזר הקרב יומת. כל מי שזר לעץ החיים יומת, כי נשרף בה באש. זה שכתוב, והאש על המזבח תוקד בו. אשרי הוא מי שאחוז בעץ החיים, בגופו ובאיברים שלו, שהוא נר. כל ענף וענף הוא נר מצווה ברמ"ח איברים שלו. כי כל אחת, כי ברמ"ח איברים של האדם, רמ"ח המילים של השמע ישראל, כי כששניהם, דהיינו עץ חיים ונר מצווה, אחוזים בו, באותו אדם. התקיים ויר, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. דהיינו האדם. וסמך מם, והנחש, וכל הממונים שלו, כל המלאכים הרעים שלו, האחוזים בגוף האדם, שזה יצרים, שזה קליפות, שזה אנרגיות שליליות, שזה טראומות ופוסט טראומות, וכל מיני מרים בשין למיניהם, הם נשרפים, הם קוצים, הם יהיו נשרפים. וענפים של הסנה והפירות שלו והעלים שלו אינם נשרפים. זה הרא הקדוש ברוך הוא למשה. בימים הטרופים האלה, הקשים מאוד האלה, לרגש, לשכל, שזה מעורר אצלנו את כל הרגשות הכי קמאים, שהנה אנחנו מאבדים את כל מה שמוכר לנו, כן. אין מה לעשות, המערכת הזאת חייבת להתפרק ולהתבנות מחדש. המערכת הדתית, המערכת החברתית, הפוליטית, אנחנו חייבים להגדיר את עצמנו מחדש. מי אנחנו רוצים שנהיה גדולים? איזה עם, איזה תרבות? מה המסר שלנו? האם אנחנו אור לגויים? או שאנחנו טכנולוגיה לגויים? אנחנו חייבים להתמקד בזה. ויקח את הזמן, וזה לא יהיה קל, וזה יכאב מאוד. אבל ככל שאנחנו נתחבר יותר למהויות האלה שדיברנו עליהן, יהיה לנו יותר קל גם להימלט מכל האסון שסביבנו, וגם להיות השראה לאלה שסביבנו, וגם אולי להיות מעורבים ביצירה ובבריאה מחדש של התרבות החדשה, שתהיה הרבה יותר טובה, הרבה יותר יעילה, הרבה יותר צודקת, הרבה יותר מועילה, הרבה יותר פתוחה, חופשית, דמוקרטית, שוויונית, וכולנו רק נרוויח מזה. מי שיחזיק מעמד ויהיה מוכן להיות חלק מזה, ולא להיות עסוק בטראומה של השינוי, כי השינוי כבר התחיל, צריך לשחרר ולגלוש, ובהצלחה לכולנו. חודש טוב לכולם.